יישר כוח למוטי, מרדכי. מרדכי. היה אותך, לא חזר. ביי, מרדכי, שר קרא לי, בואו. יישר כוח. הוא אמר, שימחת אותנו. בפרט שימחת את ברוך. ומי אני בא ורץ והביא את הדברים? דן. דן ישר קפץ, הביא לי את שתי הקופסאות בריצה שאני לא... לא התעלם. טוב, הבולמוס תקף אותו. אומרת המשנה, דף כ"ג עמוד ב', הריחיים של פלפלים. הריחיים של פלפלים, טמאה, יש לך מוטי? כן, בטח. תקרא. הריחיים של פלפלים, טמאה משום שלושה כלים, משום כלי קיבול, ומשום כלי מתכת, ומשום כלי... כבר. מה זה הרחיים של הפלפלים? מטחנה. הרחיים של הפלפלים, זה מטחנה, כמו מטחנה. היה להם את הכלי התחתון, שם כל האבקה, כל המרס? הטחון. איך? מרס עם היד או זה שמסובבים? זה נראה לי יותר... זה נשמע רחיים. זה נראה יותר מסובבים. יותר מסובבים, לא... לא של הקמח. לא הכלי הכתישה. כן, לא עלים המכתש, נכון. אז הרחיים של הפלפלים, אז יש להם שם שלושה כלים. הכלי התחתון, אז זה כלי קיבול. גם אם הוא כלי עץ, אבל כלי עץ שיש לו בית קיבול, אז הוא מקבל טומאה. זה לא כלי פשוט. כלי, פשוטי כלי עץ, זאת אומרת שהוא כמו דף עץ, ואין עליו, אין בו בית קיבול, הוא לא מקבל טומאה. כמו זה שחותכם עליו את הסלט. כן, אין לו כלי קיבול. איזה כלי לא מקבל טומאה? פשוטי כלי עץ, יש לך דף. כלי. כלי אבנים, כלי גדלים, אלה כלים שלא מקבלים טומאות. אלה לא כלים חשובים. אבל כלי עץ, אם יש לו בית קיבול, הוא מקבל טומאה. מה זה בית קיבול? ברזל תופס? כלומר שהוא לא שטוח. שהוא לא שטוח. שהוא לא שטוח. יש לו עומק. יש לו מקום להכניס שם האוכל. כערה קטנה. כן, כערה קטנה. אז הריחיים של הפלפלים, הכלי התחתון, אז הוא מקבל טומאה מצד כלי קיבול. הכלי האמצעי זה כלי כברה. כלי כברה, חכמים גזרו עליה הטומאה. חכמים גזרו על הטומאה, על הכברה, משום הרוג, משום מעשה הורג. טומאה דרבנן. אז אפילו שאין בו בית קיבול, הכלי האמצעי, אין לו בית קיבול, אבל זה טומאה מדרבנן שהחכמים גזרו עליה. והכלי העליון, משום כלי מתכות, אז הוא מקבל טומאה. אז יש כאן כלי העליון, כלי האמצעי, והכלי התחתון. והאמצעי זה... הכלי האמצעי זה מעשה הורג, לא מתכת. לא מתכת? לא. מה? מעשה הריגה. ממש הריגה. כמו רשת. כן? כן. אני רש"י מפרש. ממי? מעשה הורג. מחבר? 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 ככה רש"י מפרש. תוספות חולקים עליו, תוספות אומרים שזה עשוי מעץ. אבל נגיד אם זה הורג, איך אפשר לבחן את הפלפל? לא טוחנים עליו, לא קודשים. מה? אני הגיוני, סיבוב של עץ ועץ. סיבוב של זה. סיבוב. ויש לו כוח לצאת את הסיבוב הזה. זה עובד. סגר החיים של קמח. יש לו אחד תחתון, אחד עליון, יש לו חור. ומשהו מאחור נופל ביניהם ותוכן. אבל הוא לא עשוי מהחבל וחור. מה שביניהם עם העשוי, זה כלי הרצאי. לא, הפלפלים הוא רק לתחינה. אז כאן שהוא עשוי מחומר קל. לא, אני יכול להעריך רק שזה או אבן או שילוב של שניהם יחד. מה, הרשת הזאת. זה עשוי מהחבל, מחוץ הוא אומר, הריגה. כי פלפלים הוא דבר לך. לשאת את התחינה? יכול להיות שבגלל שהפלפלים הוא דבר לך. מעניין. אפילו בעץ, יש מכתש בעץ, מכתש שלי בעץ, שתוכן את הבלינים. לא, אבל... אז הוא לא טוב. לא, אני אומר. לא, יש כן, ככה. בגלל שיש לו תשתי בהר, אבל זה... אבל אינו דומה שאתה קודש ככה, אתה מסובב. זהו, אתה מסובב אתה, זה כמו קופייה, זה כאילו משפשף אותו, זה לא... זה לא כמו שאתה דופק. זה לא, איך קוראים לזה, זה לא מועך אותו, זה משפשף אותו. ואז הוא יתקבל את אותו... כי זה כמו קומפייה כזה. כן, בדיוק, קומפייה. אבל רגע, ברגע שאתה מסובב, אתה לא הורס את ההריגה? לא, כי זה כנראה מאוד מאוד חזק ומאוד נוקשה. עץ בעץ. זה לא עץ. זה הרוג, הרוג. אבל יש חבל הרוג שהוא כמו עץ, כמעט כמו עץ. עבה, חבל עבה. עם דבק. אבל זה הרוג, זה לא עץ, זה חוץ, חבל. זה כמו ליפה, אתה עכשיו ליפה. בסדר, ליפה, ליפה על הגוף, אתה לא לוקח, אתה מסובב על הליפה, לוקח את הליפה על הגוף, יש הבדל. מה?
בוא נתקדם על חכה, בבקשה. חכה, תחזיר אותה בדברו כסים. תנה, תחתונה משום כלי קיבול, אמצעית משום כלי קברה, ועליונה משום כלי מתכת. אבל זה מה שאמרו במשנה, כמעט כבר צריכה להגיד. לא, כתוב כלי קיבול, מתכת וכלי קברה. מה כל אחד? למה לשייך כל אחד? זה הברייתא אומרת. התחתונה משום כלי קיבול, האמצעית משום כלי קברה, והעליונה משום כלי מתכת. הלאה, אומרת המשנה. עגלה של קטן. מי הבא בתור? עגלה של קטן כתמאה מדרס. עגלה. עגלה, עגלה של קטן כתמאה מדרס דה סמיך. וניטלת בשבת. משנה, משנה. עגלה של קטן. עגלה של קטן כתמאה מדרס ונטלה בשבת. ניטלת בשבת. ניטלת בשבת ואינה נגררת אלא על גבי כלים. רבי יהודה אומר, כל הכלים אין מגררים חוץ מן העגלה, לפני שהיא קורא שאין. כן מאוד. עגלה של קטן זה כמו בימבה של ילדים קטנים, או אופניים של ילדים קטנים. עושה חריצים. אז זה עושה חריצים. אז קודם כל, טמאה מדרס. טמאה מדרס, אם התינוק הוא זב, זאת אומרת שיצאה טומאה מגופו, אז הוא... זה לא עגלה רגילה. מה? זה לא עגלה רגילה. גם אפשר להגיד עגלה רגילה. וגם עגלה שעשויה בשביל... רש"י אומר, עגלה שעושים לו לשחוק ויושב עליה ומטלטלים אותו עליה. אז זה גם משמע עגלה רגילה. זה טיולון הזה. כמו טיולון של ילדים, כן. אז זה עגלה שהיא... זה לא שתינוק שהוא מעריסה, זה כבר נראה לי ילד. כן, זה משהו שכאילו לא הכרח שהוא יהיה בפנים. ככה אני מבין את זה. זה כבר ילד. כי יש עגלה שהילד חייב להיות בתוך העגלה, כי אחרת לא הולך דרך לקחת אותו. ויש ילד שהוא קצת יותר גדול, שכמו שאתה אומר, בימבה או טיולון הוא קצת יותר גדול. נו. אז אני אומר, זה שני דברים שונים. כן, אבל כאן הרעיון הוא שהעגלה הזאת היא עגלה שמיוחדת לישיבה. כלומר, זה לא שכיבה. או לשכיבה או לישיבה, אבל לא, כן, אבל לא שזה סתם איזה המצאה שהילד יחליט שהוא עושה לעצמו, ובמידה ואתה תרצה את ה... כלי הזה, אז תגיד לו, קום, אני צריך פה את הארגז. כי זהב, זה אדם שיצא טומאה מגופו, אז הוא מטמא משכב ומושב. זאת אומרת, כל המשכב אשר יושב עליו הזהב, טמא. ככה התורה אומרת. מה זאת אומרת? שאם הוא ישב... עשר סמיכות. אם הוא ישב, כן, נכון, אם הוא ישב על עשר סמיכות, כל הסמיכות נטמאות. אבל זה בתנאי שהוא ישב על כלי שרגילים לשבת עליו. הוא ישב על מיטה. עכשיו על כיסא, אבל אם הוא ישב על איזה ארגז, ארגז עם עץ, או על שולחן, לא יושבים עליו, זה לא מיועד לישיבה. ואם אומרים, אם ירצו את השולחן פה, יגידו לו, קום, אני צריך את השולחן עכשיו, לשים עליו בורקסים. אז אומרים לו, כל שאם אומרים לו, קום ונעשה מלאכתנו, אז הוא לא מטמא את זה טומאת משכב ומושב. כל דבר אם הוא ישב על ארגז, ארגזי עצים, כמו של אז היו עושים ארגזים של התפוזים, ארגזים מעץ, זה ארגז, זה כלי עץ, שיש לו בית קיבול, הוא צריך לקבל טומאה. אם הוא ישב עליו, הוא לא יכול לזה, ואם הוא יהפוך את זה, אני אגיד לו, זאת עכשיו מה אתה יושב, אני צריך למנות פה תפוזים. אז זאת אומרת, הכלי הזה הוא לא מיועד לישיבה. כלי כזה לא מקבל טומאה. אבל העגלה של הקטן, כיוון שהיא מיועדת לישיבה, אז היא מקבלת טומאה, יכולה לקבל טומאה, בגלל שאם הילד יישב, אני לא אגיד לו, קום, אני צריך ללכת לסופר עם העגלה הזאת. העגלה היא מיועדת בשביל שהילד יישב. לא, אבל יש שולחים... העגלה מיועדת, כשייצרו אותה, ייצרו אותה על מנת שהילד יישב בה, ולא על מנת שתעשי את הקניות בסופר. למה זה נועד? אז זה מה שכתוב במשנה, עגלה של קטן טמאה מדרס, וניטלת בשבת. כיוון שזה כלי, מותר לטלטל את זה בשבת, זה לא מוקצה. ואינה נגררת אלא על גבי כלים. כשאתה רוצה לגרור אותה על גבי האדמה, אז אל תגרור אותה על גבי האדמה ממש. תניח איזה סמיכה או סדין, בשביל שהיא לא תחרוש את האדמה שמה. ואם אתה רוצה את הרשות הרבים?
מה? יש קרקע ברשות הרבים. לפי תנא קמא אסור. אסור לצאת בשבת? לפי תנא קמא אסור. תכף נראה מה הלכה. רבי יהודה אומר, כל הכלים אין נגררים, חוץ מן העגלה, מפני שהיא כובשת. יש הבדל בין כלי לבין העגלה. כובשת זה מהדקת לפי ה... פמור. או מחווה שמתקים את ה... אבל זה אומר שאם זה אספלט או כאלה, אין סכנה. לעומת זאת, אם זה על אדמה, כן יש. לפי רבי יהודה, מותר. למה? כי היא לא עושה חריץ. היא סך הכל... היא הדקה את העפר לתוך האדמה, אבל היא לא עשתה חריץ. חריץ, אם אתה תגרור עכשיו איזה שולחן על גבי העפר, אז הוא עושה חריץ. הוא לא רק מעך את האדמה. הוא עשה חריץ ואת כל העפר, הוא זיז לצדדים. הוא חורש. או, זה חורש. זה דברי רבי יהודה. טוב, הלאה, גמרא. חבוד רבי שלמה, עגלה של קטן טמאה מדרס, למה? רגש כתת מהמדרס, דה סמיך הלווה... הילווה. הרי מה זה סמיך הילווה? יושב עליו, כיוון שהוא נשען עליו, הוא... זה הכלי הזה מיועד בשביל ישיבה. ולדלת ישבה בשביל דיקה תורת כלי. עליו. אז יש עליה תורת כלי, לכן מותר לטלטל אותה בשבת. ואינה נגררת אלא על גבי כלים. אינה נגררת אלא על גבי כלים. על גבי כלים, אין. מה זה לגבי כלים? אינה נגררת על כלים, הכוונה היא בגדים, או... תשים כלי עץ, ועל זה תגרור את העגלה, תעשה גשר, אבל שהגלגלים של העגלה לא יגעו בקרקע כדי שהם לא יעשו שם חריץ. ככה למעט חכמים. מה? נוצר גלגלים רחבים. ואז מה זה יעזור? לא יעשה חריץ? אם הוא דק, הוא עושה חריץ. אם הוא רחב, הוא לא. יש משהו בזה, או גלגל, כמו שאצלי בעגלה יש גלגל שהוא מתנפח. כמו צמיג של רכב. נו, אז הוא לא עושה חריץ. לא, כי הוא רך. הוא כאילו כמו זה, האדמה, זה היא מעלה אותו. נו, אז מה, אם אופניים נוסע, הוא לא עושה חריץ? משקל, הוא עושה חריץ. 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 כן. אז לדעת, אני כמה, לדעת, ראי... כמה שהוא רחב, החריץ פחות עמוק. כן. ועדיין זה חריץ. אבל עדיין יש. יש, אבל פחות עמוק. השאלה גם אם העומק משפיע על הדבר הזה. להלכה, העומק לא משפיע. להלכה, הכל מותר. ברוך הבא. ברוך הבא. איי, איי, איי. אבל הוא צודק, זה הגבול בין עושה חריץ לבין מהדק. בעגלה, בעגלה, בכל מקרה, בעגלה, בכל מקרה, הוא יעשה, הוא רק כובש את האדמה. הוא לא עושה חריץ. בעגלה, בכל מקרה, יהיה מותר. להלכה, מותר. מותר לכבוש כאילו בשבת, להדק? אתה לא כובש, כאן אני מסתמך על זה... אתה עושה דוק. לא, כאן אני מסתמך על זה שדבר שאין מתכוון מותר להלכה. לא מתכוון, לא עשיתי בזה. או, זה דבר שאינו מתכוון. ולא אכפת לו, ולא נחמד מה שאמרנו. זה נעשה כלאחר יד, לא... מה שאמרנו אתמול, זה שבב וזה. כן. הוא לא עושה את זה ליופי, יש כאלה לי עושה צורות של חלקים ברצפה. יש לו ראש. לא אכפת לו בכלל, זה לא מעניין אותו הדבר. עושה את זה בשביל להזיז את העגלה, לא בשביל הוא בכלל לא חורש, בסך הכל כובש. חורש זה מי שמוציא את האדמה. כאן אני לא הוצאתי אדמה, אני בסך הכל מעכתי את האדמה. זה להלכה. אבל הגמרא מדייקת, מדברי תנא קמא, על גבי כלים, אין. על גבי קרקע, לא. מה הייתה? מה? דקאבי, חריץ. מים. רבי יהודה אמר, דבר שאין מתכוון, אסור. לכאורה, זה דברי רבי יהודה. שרבי יהודה אומר, דבר שאין מתכוון, אסור. די, רבי שמעון. מי שלא אמר דבר שאין מתכוון מותר, לפני רבי שמעון אומר גורר, אדם מתאר גיסר סתיו מלבד. לא כבן לעשות חריץ. או, אז לכאורה, המשנה שלנו שאמרה שאסור לגרור, אסור לקחת את העגלה, זה רבי יהודה. הם הסיפה, בואו נלך לסיפה. אין, הסיפה רבי יהודה אומר, אין הכל נגררים בשבת, חוץ מן העגלה, פני שהיא כובשת. לפני שכבשת אין, אבל חריץ לא. עבדה אחרי... חריץ לא עבדה. חריץ לא עבדה. אז מה שמע שרבי יהודה מתיר? אז תחליט, רבי יהודה מתיר או אוסר? מה שמע מהרישה שזה דברי רבי יהודה? שרבי יהודה אוסר. והסיפה מה שמע שרבי יהודה מתיר? אז יש לנו סתירה בדברי רבי יהודה. מה, רבי יהודה יתיר או אסר? תרץ את הגמרא. יתנהל, ואליבא את רבי יהודה. באמת יש מחלוקת תנאים בדעת רבי יהודה. האם רבי יהודה אסר או רבי יהודה התיר? תנא קמא של המשנה בדעת רבי יהודה למד שאסור. למה? הוא למד שגם העגלה עושה חריץ.
אבל התנא האחרון במשנה הוא למד בדברי רבי יהודה שמותר, יש הבדל, העגלה היא לא עושה חריץ, העגלה היא כובשת, כיוון שהיא כובשת, אז מותר. עמים, עמים הגלגל הוא לא דקים, לא מצד דג, הגלגל נתפס שם באמברקס, אז הוא חורש, הוא עושה חריץ, אבל רבי יהודה סבר, זה לא דבר, זה דבר שהוא לא מצוי, זה לא מצוי גם, זה נקרא פנצ'ר, כן, פנצ'ר מצוי, לא יש יותר, פנצ'ר או לא פנצ'ר? לא, אם זה נתפס לו האמברקס, אז הוא ירים אותו מיד. אז מה? בסדר, זה לא מצוי. זה כאלה פנצ'ר, ולכן... לכן, לא גזרו, לכן מותר. הדרן הלך יום טוב. בכבוד. אריאל, אין צדים. אין צדים דגים מן הבגרים, ביום טוב, ואין נותנים לפני מזונות. אבל צדין חייב ארוך מן הבגרים, ונותנין לפניהם מזונות. רשב"ג אומר, לא כל הבגרים שווין. זה הכלל, כל המחוסר צדם אסור, שאינו מחוסר צדם מותר. טוב, אז אומרת המשנה, אין צדין דגים מן הביברים. אפילו שמותר לשחוט, מותר לאפות, מותר לבשל. אבל צדה, אומר רש"י, זה דבר שאפשר לעשות מבעוד יום. וכל דבר שאתה יכול לעשות מבעוד יום, אסור לעשות אותו ביום טוב, ולכן אסור לצוד דגים מן הביברים ביום טוב. ואין לו... מה לצוד? לשחוט כבש גם לפני יום טוב? מה? זה לא צוד. לא, רגע, פעם אתה לא אכלת. לשחוט? לא, איפה אני אשים את הבשר? כן, איפה אתה שם? היום יש לך מקררים במקרה. פעם... אז היום יהיה אסור? מה? אז היום יהיה אסור? היום, כל מלאכה שאתה יכול לעשות מערב יום טוב, אז לא לעשות אותו. אבל גם דג זה יכול להיות גבולי, אם ברגע שאין לך קרור. איך? גם דג ברגע שאין לך קירור, הוא גם כן דבר גבולי. האם אתה יכול לעשות אותו יום לפני? או, אז מה לעשות? אז אומר רש"י, הם היו יכולים, בתוך הבריכה הגדולה של המים שיש לך, אתה תתפוס את הדג, תשים אותו בתוך הרשת שלו, הוא יישאר בתוך הרשת. ביום טוב רק תבוא תרים, זה מותר. זה עומד בניצוד. כי זה הניצוד והעומד, נכון. אז יכלת לעשות את זה מבעוד יום ככה, למה אתה השארת אותו שהוא משוטט? ובשבת תלך תרדוף, ביום טוב תלך לתרדוף אחריו. תעשה מלאכה ביום טוב שלא היית מוכרח לעשות אותה. לכן זה אסור. אז הוא נשים אותו באמבטיה. או באמבטיה. כן. לא תמיד הוא יישאר חי, הם אוהבים את המים שלהם. הדגים, שמים ואוהבים את המים שלהם. אמא שלי הייתה קונה דג בשוק, היה חוטף את המכה בראש, היה חוזר, היה מגיע אלינו הביתה, היא הייתה שמה אותו בקיוק, הוא חוזר לשחות כאילו כלום. לא כאילו קיבל אירוע במוח. טוב, ואין נותנים לפניהם מזונות. לא נותנים לפני הבהמה, לא נותנים לפני הדגים מזונות ביום טוב. למה? כיוון שהם יכולים להסתדר גם בלי שתיתן להם מזונות. אז רש"י אומר, הגדול אוכל את הקטן. הדגים. אוכלים את שורשי העשבים שבקרקעית ה... הביבר, קרקעית האקווריום שלהם. יכולים, יום אחד הם יכולים להסתדר לבד. לא נותנים לפניהם מזונות אם אין מזונותיהם עליך. הם לא מזונותיהם עליך, מה פתאום שאתה תתרח סתם? לכן זה אסור. למה לא מזונות עליך? מה? מה ההגשו לדגים עליך? רגע, אבל אם אין מזונותיהם עליך, פרושו שלא יכול להסתדר בלעדיך. הוא יכול לאכול את הקטן, הוא יכול לאכול את העשבים שנמצאים שם. הרב, יש שאלה, הרב. הרב. כן. במקרה שזה עכשיו בתוך הבית שלך, יש שם בתוך קבע זכוכית קטנה, איך הדג זהב? מה אתה עושה דבר כזה? דג זהב? סתם, אני אומר. אתה, זה שם, הוא לא יכול להתקיים. אתה חייב את זה. אתה חייב להתקיים אותו. כן. אבל צדים חייב העוף מן הביברים. מותר לצוד חייב העוף שהיו מכונסים מאתמול. ואם כל זה, זה חדר, זה קשה לתפוס אותו. לא, זה גמרא תגיד, כלשהו יכול לתפוס אותו. צדים חייב העוף מן הביברים, ונותנים לפניהם מזונות. נותנים לפניהם מזונות. רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא כל הביברים שווים. זה הכלל, כל המחוסר צדה אסור. כשאינו מחוסר צדה, מותר. זאת אומרת, יש ביבר גדול. יש איזה חדר גדול, שהבהמה נמצאת שם.
אבל גם בתוך החדר הזה, אני צריך לרדוף אחריה בשביל לתפוס אותה. אני לא אתפוס אותה כל כך מהר. אז זה עדיין נקרא לצוד. אבל אם היא נמצאת בתוך מקום אחד קטן, ואני יכול לצוד אותה ככה בתפיסה אחת, אז יהיה מותר. כמו ברפת. כמו ברפת. תלוי בגודל של הרפת. אם זה רפת גדולה, אז צריך לרדוף אחריה. אם זה רפת קטנה, אז יהיה מותר. ברפתים כל זה, יש הרבה פרות. אם יש הרבה פרות, אז מה? אני מפריעות לבדל. זה מותר, זה עוד פעם, זה נמצא עוד בעומד. פשוט בתוך, להעביר אותו בתוך שביל כזה. על מה הרבן שמעבד גם לדבר? שבוע הבא, אני אדבר עוד. אני לא תסביר אותו.